דיין, זו הזדמנות, איזה גול גדול, 1-0 עם פדרו, סספץ רצי שיורה את הבומבה הזו, וקובע בדקה 23. פדרו שולח כדור מצוין, ג'יניה! ג'יניה פרמן! עוד הזדמנות עכשיו לנצרת אליץ, יכול להיות מעניין, בוא נראה את הניסיון עכשיו של יונתן לוי בתוך הרחבה, לוי! מנסה לעבור, אבל פטרצי קשה מאוד לעבור, הנה המסירה המצוינת שלו, דרור הולך על הקו, עדיין דרור, עדיין דרור! מה אומר הקבע? יפה שם מהפלונטר, רוז'נסקי לשואט! שואט לא חד כמו פעם. פטרצי. ארוך, ארוך ימינה לעברו של שוקרני, האם שוקרני? שבתאי, משאיר את הכדור, אי הבנה בינו לבין בקר. במבה. מתי בם בעבר פעם אחת את הבלמים של נוף הגליל? כדור עומד בכיוונו של לימה. פדרו פטרצי. עדיין כדור ימינה יפה מאוד עכשיו לעברו של מחר. אני אומר שלגוף אין חלקי חילוף, לכן לא צריך להסתכל. עכשיו עומר מנסה, אבל לא מצליח לעבור. פדרו פטרצי. פדרו, לימה, שרבי הולך קדימה, פטרצי לפניו, ההתקפה של נוף הגליל. שולח שם את בן לוי הזריז, בן לוי מצליח להשתלט, בן לוי עכשיו, יופי של פדרו לוקח את הכדור, פלס את הדרך די לבד באמצע, מנה את הראש. פדרו פעם מסבך את עצמו עם הכדורים הקטנים האלה, אבל זוכה בכדור, השופט לא שולק, הוא בצדק. הנה וואהיב חביב אללה, יכול לקבל כדור טוב, וואהיב. בדש, מביא את הכדור טוב, בדש, הכדור של פוגע ברוטו. יכולים לתת את הכדור, אמרנו לכם, אמרנו לכם! נוף הגליל, כל ירושלים עדיין לא ביצע את החילוף שלה. בן יבר. הנה העלייה, הנה כמעט הנגיחה של חזור. הנה הכדור עולה, הנה הנגיחה של פטרצי, לא מספיק טובה. קרן של דיין, פטרצי נוגע. פטרצי הולך לשער! לעבור פעם אחר פעם. הכדור הזה יוצא חוץ. אני עדיין לא אמרתי לו איתנצ'י. פדרו. מה עוד קיבל ממני במשך כל השידור? השחקן שכל הזמן עובר של פעם. פותח את הידיים, קפיצה ומציא.
בלאי, מדסידל, מחוסה. נוביץ' חצירה, נשאר טובה בכדור. רק תמיד לתפקות!